המצווה המרכזית שמוטלת עלינו בליל הסדר היא מצוות והגדת לבנך. על ההורים מוטל לספר, לחנך, להנחיל לצאצאים שלהם את סיפור יציאת מצרים. כלומר, ההורים נדרשים להגיד לנו בליל הסדר ובעצם כל החיים את מה שחשוב ביניהם. את האמונות שלהם, את התקוות שלהם, על הדרך שלהם להתמודד עם משברים, לצאת ממצרים בכל המובנים. להגיד, זו מצווה חשובה באמת מאין כמוה, מהרבה בחינות, להגיד. אבל היום אני רוצה לחשוב על המצווה המשלימה של מצוות והגדת. על התפקיד שלנו כבנות וכבנים של הורינו. נדמה לי שאפשר לומר שאם תפקידם של הורינו הוא והגדת, אז אולי תפקידנו כבנים וכבנות הוא והקשבת. אנחנו מאוד טובים בלהגיד ולדעת, אבל כילדים של ההורים, עלינו פשוט להקשיב, רק להקשיב. אחרי זה לחשוב איפה אני לעומת זה, לשאול, לפרש, לחדש, לסגת, להוסיף, להתנגד, לכעוס, אולי אפילו להזדהות, כל זה אחר כך. הרגע הזה מבקש להקשיב, לפנות מקום, להשקיט, אולי אפילו לדום מעט, לא לדבר, גם לא בתוכי. לא מיד להניע את הגלגלים ולשאול את עצמי מה אני חושבת, מה אני מרגישה. כאן יש הזמנה, אולי גם קריאה, לנוכחות מסוג אחר. נוכחות מלאה, עמוקה, ממש לא פשוטה לרובנו, להקשיב. להקשיב לאבותינו, לאמותינו, ולהורים ולדורות שלפניהם. בליל הסדר שלנו בבית אנחנו קוראים מתוך ההגדה שקיבלנו מאבא של דרור בעלי, שאח של סבא של סבא שלו כתב עליה לאורך המאה ה-19 את הפירוש שלו. הרבה לפני שנתנו לבנינו הבכור את השם טוביה, כבר היה טבע לבונדי לפניו במשפחה, שביקש למסור לנו את ה"והגדת" שלו, שביקש שנקשיב. רש"י אומר על המילים מישעיה, לו הקשבת למצוותיי, הוא אומר, הקשבה לשון המתנה היא. כלומר, להקשיב פירושו רגע, רגע להמתין, להשתהות, לתת לדברים להגיע אליי, למלא את קרבי, לחלחל, להסכים להניח למרדף הכמעט מתמיד שלנו אחרי ההישגים וההספקים, ולהעניק לזולת וגם לעצמנו את המתנה שבהמתנה. כשספר היצירה מונה את שלושת איברי האהבה, הוא מונה דווקא את הלב ואת שתי האוזניים. כלומר, הכוח להקשיב הוא הכוח המכונן את האפשרות לאהוב ולהיות נאהב. אולי הנתינה העמוקה ביותר ביחסי אהבה היא ההקשבה. בעולם שבו מילים, דווקא מילים, הן כוח, ורטוריקה היא אמנות מפותחת כל כך, האם נסכים לקבל על עצמנו את תפקיד ההקשבה? מסכת אבות נפתחת במילים משה קיבל תורה מסיני, אבל אחריו נמנים יהושע וזקנים, נביאים, אנשי הכנסת הגדולה, וכולם מסרו, לא קיבלו. רק משה, רק עליו נאמר שהוא קיבל וגם מסר. הוא היחיד שהיה במעלת מקבל תורה. חז"ל מסמנים לנו בעדינות שבלקבל יש איזו מעלה מיוחדת, יש שם איזה סוד. לקבל זו היכולת להושיט ידיים פתוחות ולאפשר לזולת להניח משהו חדש בתוכן. משהו שלא היה בידי עד לאותו הרגע. ואילולי המפגש הייחודי והחד פעמי הזה, ידי היו נותרות ריקות. כמה ענווה דרושה בשביל זה, להכיר בכך שאני חסרה, שיש סוד שממתין להינתן לי במפגש החדש הזה ושלבד לא אוכל להשיגו. על משה נאמר, והאיש משה ענב מכל אדם. אמנם הוא דמות מיוחדת ונדירה, אבל הוא קודם כל, המילה הראשונה היא איש. וכמו שציפוירה, מורתי היקרה הייתה אומרת, מנץ'. כלומר, איש מידות שעובד על מידותיו, ושכל מלאכת תיקון העולם שלו מתחילה בתוכו.
באמת נדמה לי שאין הרבה דברים שדרושים עבודת מידות עמוקה ורבה וקשה כל כך כמו לקבל וכמו להקשיב. אני חושבת עלינו ההורים השנה בליל הסדר, אוחזים כמיטב יכולתנו בתפקיד המגידים לבנינו, מובילים, מספרים, מסבירים, מלמדים, מעבירים, מוסרים את הלפיד. אבל השנה, אולי יותר מכל שנה, אני רוצה לחשוב שנסכים לקבל על עצמנו, למרות שאנחנו כבר הורים בעצמנו, שנסכים גם לקבל את תפקיד הבנים והבנות של הורינו, שנסכים לקבל על עצמנו להקשיב לעומק, למילים ולמה שמעבר למילים, למה שיש להורים שלנו להעניק לנו במילים, בניגון, במגע, בשתיקה, ממרחק, מקרבה. אחרי שנה ארוכה של קורונה מרחיקה, כמה יקר יכול להיות הרגע הזה שבו נקיים והקשבת לאמך וקיבלת מאביך. כמה יקרה יכולה להיות כוונת הלב הזו, להמתין, לפנות מקום ולאהוב, פשוט לאהוב.